שרון אלוני קוניו, שלום. שלום. חשבתי על הרבה דרכים להתחיל את הרעיון הזה, כי יש לי כל כך הרבה שאלות אלייך. אבל בסוף את רצית להתחיל ולדבר על הגשם. נכון. זה סופש ראשון ממש סוער, לפחות מאז שאני חזרתי מהשבי עם הבנות שלי. וכל מה שעובר לי בראש זה כמה קר לי, כמה קר לבנות שהן אומרות קר לי. ולחשוב ששם יושבים 129 אנשים, ביניהם בעלי, גיסי. ופשוט בתנאים לא תנאים, לבושים אלוהים יודע איך. פעם אחרונה שאני עזבתי אותו זה היה עם חצי שרוול. פשוט רועדי מקור. איך אתן עכשיו? איך את והבנות? זווה? אני תקוע. אני בהולד. מבחינתי החיים לא המשיכו מהרגע שהפרידו אותי מדוד. הבנות עם התקפי זעם. דברים שמעולם לא היו להם לפני השביעי לאוקטובר. אצלנו כל הזמן אמרנו איזה בנות מדהימות יש לנו. ידעו להסתדר ביניהם, לא חווינו טנטרומים, כלום. עכשיו זה צרחות על כל דבר, זה עצבים על כל דבר. זה לשאול, באמת על בסיס יומי כבר, איפה אבא? למה לא מחזירים אותו? הן חזרו למסגרת? אתמול הייתה הפעם הראשונה שלקחנו אותם להסתגלות בגן חדש. כמה שבאמת מנסים, הצוות מקסים ומאוד מנסה לגרום לנו להשתלב. הן נצמדות אליי, הן נדרכות. יולי, שהייתה אפילו יותר קרובה לדוד, ממש מתקשה לשחרר את היד. היה רגע אחד מקסים שהסכימה לצאת עם הגננת החוצה ולהשקוט קצת את הצמחייה. וזה היה מקסים בעיניי, שהיא בטחה במישהו אחר. כי אני חושבת שבעיית אמון כרגע זה הסיפור הכי גדול שלהן. לילות. בלי שינה, הרבה סיוטים, הרבה מחשבות על היום השחור הזה, הרבה מחשבות על השבי. הן קבוע מתעוררות ואומרות, אנחנו לבד, ואז אני עוברת לישון איתן. תמיד מתחילה בחדר שלי ומסיימת בחדר שלהן. אחד הסיפורים, כשחזרתם, היה שהן כל הזמן דיברו בשקט. עכשיו הן כבר מדברות ממש? אז הן מדברות ממש, צועקות, ואין קול יותר נהדר מזה. לשמוע אותן מתגלגלות מצחוק, דבר שכל הזמן היינו, דוד היה מדגדג אותן בשבי, והן היו צוחקות, ויש להן כזה צחוק מתגלגל, והייתי אומרת, אל תדגדג אותן, הצחוק שלהן גם ככה כל כך חזק. שרון, בואי נחזור לבוקר של השבעה באוקטובר, לממד שלכם בניר עוז. אחותי ואחיינית שלי הגיעו להתארח אצלנו. בשש ומשהו בבוקר, דוד רץ אליי לממד, ישנתי שם עם הבנות, והוא אומר לי, יש צבע אדום. אמרתי, על מה אתה מדבר? ואנחנו שומעים את כמות הטילים, ואנחנו מבינים שמשהו ממש חריג קורה כאן. ואז בקבוצת וואטסאפ של הקיבוץ, הודיעו שיש מחבלים ליד המרפאה, לבושים כחיילים. וגם אז חשבנו, שניים, שלושה, כיתת הכוננות יצאו אליהם, יטפלו בהם. ואז אמרו להסתגר בממדים ולהחזיק דלתות. ומהרגע הזה דוד החזיק קרוב לחמש שעות את הידית של הדלת, כי הן פשוט לא בנויות לדברים כאלה. חמש שעות, התמונה ששלחת לנו הבוקר היא מזעזעת. חמש שעות ככה הוא עמד עם הדלת כשהדלת הולכת ומתחממת. נכון. ואז הגיע שלב ששמענו את המחבלים נכנסים אלינו הביתה. התחילו לצעוק בערבית. והם באו והתחילו לדפוק על הדלת. חזק, ודוד ממש אמר לי, הרגשתי את המהלומה בראש, מרוב שהם דפקו חזק. פתאום הידית זזה, הם הצליחו קצת לפתוח אותה. והוא אומר לי, צועק לי, שרון, תעזרי לי. ואני קפצתי ואני סוגרת יחד איתו. ונלחמנו איתם ככה כמה דקות טובות, ובאיזשהו שלב הם פשוט ויתרו. ואז אנחנו שומעים רחש של שריפה. ועשן התחיל להיכנס דרך הדלת. היא התחילה כבר להתחמם באיזשהו שלב. לא ידענו אם עדיין שם מחכים או לא, אז דוד לא עזב את הדלת, אבל הדלת כבר נהייתה רותחת. ואני אומרת לו בשלב מסוים, כשהחדר כבר מתחיל להתמלא עשן, וכל הקטנות מתחילות להשתעל, ואנחנו מתחילים להשתעל. חייבים לפתוח את החלון ולצאת. הוא אומר לי, לא, בבקשה, אל תעשי את זה, הם יהרגו אותנו. אני אמרתי לו, מה הברירה? לשבת ולראות את זה. כולנו נחנקים פה למוות, לאט לאט. פתחנו את החלון, דוד יצא ראשון. כל מה שאני זוכרת זה ראיתי את שלושת הרכבים שלנו בוערים. של דוד, שלי ושל אחותי.
ודוד יצא ראשון מהחלון. העברתי לו את יולי, הוא הושיב אותה רגע בצד, ופתאום אני רואה מחבלים מגיעים. אני אומרת, לוקח את הילדה ותברח. סגרתי את החלון. אחרי עוד כמה דקות, אני מנסה לפתוח עוד הפעם, מחבל נעמד מולי עם קלצ'ניקוב. אני צורחת לדניאל, אחותי, תסגרי את החלון. אנחנו סוגרות תורקות ביחד בדיוק ברגע שהוא יורה, יורה בחלון. אנחנו כבר לא מבינות מה לעשות. אמיליה ואמא שנשארו איתנו כבר, אמיליה צועקת, אני לא נושמת. אמא כבר משתעלת בלי סוף, אנחנו כבר לא נושמות. בשלב הזה דניאל אומרת שהתחלתי לאבד הכרה, שהיא ניירה אותי. מהאשם. כן. היה איזשהו שלב שהשאר תודעת פרידה. חברים, אני מצטערת. הם שורפים לנו את החדר מעבר, כל האשם נכנס לממד. אנחנו כנראה לא נצא מזה. אנחנו אוהבים אתכם. דניאל אמרה לי, אחרי שהיא מנערת אותי, תפתחי, עדיף שיגמרו את זה בעירייה. אנחנו לא יכולות לשבת כאן ולהחנק. אלה היו האופציות שלנו. להחנק למוות או לצאת בעירייה. אנחנו כזה פותחות את החלום בלית ברירה, מרימות את הידיים, מסמנות להם כאילו ילדים, ומוציאים אותנו החוצה. אני קורסת על הרצפה, מוציאים את אם, אני רואה את כל הפרצוף שלה שחור. אחד מהם גורר אותי לכיוון אחד. והייתי פתוחה שהם אחרינו. ואני מבינה שלא, שהוא לקח אותי לבד. אני הייתי בטוחה שהוא הולך לאנוס אותי ולהרוג אותי. ודוד כבר נתפס עם יולי בבית של השכנים שלנו, באיומי סכין, והעלו אותו על טרקטור עם עוד חברי קיבוץ, והוא ראה אותי, הוא ראה את המחבל מוליך אותי חצי מעולפת, והוא צעק להם, זאת אשתי, זאת אשתי, תביאו אותה לכאן. והעלו אותי על הטרקטור, וזו הסיבה היחידה, לדעתי, שאני בחיים היום, ושהייתי עם דוד ויולי בשבי. זאת אומרת, שזה בעצם השלב שאת מתאחדת עם דוד ועם יולי, נכון. אבל אמא לא איתכם. לא. אמא הייתה, בדיעבד הבנת, שאמא הייתה עם אחותך ועם הבת שלה. נכון. ואנחנו חוצים את הגבול, ואני אומרת לעצמי, אלוהים שישמור, אנחנו בעזה. ואנשים מתחילים להרביץ. וכל מי שיושב על הטרקטור, שהם מתחילים להרביץ. כל מי שעומד שם בצדדים. תרחיש אימה שאת בכלל לא יודעת אם לוקחים אותך כבת ערובה, אם לוקחים אותך כדי לעשות בחלינץ' מול כל ההמון. פחד אימים. כל זה כשאין לי מושג מה קורה עם הילדה שלי, עם אחותי ועם אחיינית שלי. ואת מנסה לשאול אותם איפה הבת שלי? כל הזמן. כל הזמן. מוסרת להם את השם שלה, בוכה, מתעצבנו כשבכיתי, כעסו כשבכינו. זה לא... היו אומרים לדוד, תעשה משהו, תעשה משהו. ואני כל הזמן אומרת להם, אמא קוניו, אמא קוניו. נראית כמו יולי, אני מנסה להסביר להם, זאת תאומה זהה. רק בת שלוש, תמצאו לי אותה. ואין תשובות. ואתם בחדר הזה? אנחנו נלקחנו לבית של משפחה. ששיקנו אותנו באיזשהו חדר שם. ושני מחבלי חמאס שאיתנו בחדר, 24/7. מה את עושה כל היום? אני בתקופה הזו רק בכיתי. אני כבר חושבת הנורא מכל, על אמא ועל אחותי ועל אמיליה. ואומרת לעצמי, זהו, אנחנו נגמרו החיים, אנחנו פה. יש לך שם ילדה לטפל בה. נכון. וזה נע בין רגע שצריך כל הזמן למצוא לתעסוקה, לבין לשמור עליה בשקט, כל הזמן שוסקוט, שוסקוט. כל הזמן אומרים לנו שקט. כי אסור שישמעו, כי אומרים כל הזמן שיש מזלטים מעל. זה מטריף, האוסקוט הזה שאנחנו שומעים עכשיו מכל מי שחזר משם. כן. סיפרו חלק מהחטופים שהיה רדיו? לא, אצלנו לא היה רדיו, לא טלוויזיה. אז לא היה לך שום מידע. שום מידע. לא על המשפחה שלך, ובעיקר לא על אמא. לא. ואז יום אחד, אמא חוזרת. ואז יום אחד אנחנו מופגזים, והבית, זה כמו דופלקס כזה, הבית הצמוד מופגז, וחצי קיר, חלונות, הכל נשבר עלינו, והם מבינים שצריך להבריח אותנו משם. אנחנו בלחץ, רועדים, משקשקים, והכל זכוכיות, ונכנסו לזכוכיות לראש, העבירו אותנו דרך אמבולנס, כשדוד מוסווה כגופה. ואני לובשת את הבגדים המסורתיים, ויולי בידיים שלי מוסתרת עם סדין, ואנחנו מסתכלים למטה. לוקחים אותנו לתוך אמבולנס,
ומגיעים לאותו בית חולים ששם היינו עד הסוף. אנחנו בתוך חדר שם, ולמחרת, זה היה באמצע הלילה. סביב הצהריים הם אומרים לנו שרוצים לעשות סרטון לאלג'זירה, לבחירים, לא יודעת למי. והם אומרים לי, שימי את ה... תרימי את הכיסוי ראש. דוד מחזיק את יולי, נכנסים איזה ארבעה, אחד מהם עם מצלמה. ואני אומרת לו, פתאום הם שומעים בכי. ואני ככה תופסת את דוד ואני אומרת לו, זה הבכי של אמא. הוא אומר לי כאילו, מה אמא? איפה אנחנו, איפה אמא? כאילו, מה הקשר פה? והבכי מתחזק ונכנס לחדר. ואת רואה את אמא מולך? נכנס רופא, רופא, לא יודעת מה הוא היה, שמחזיק את אמא ומוסר לי אותה כמו חבילה. כשהיא כולה בהיסטריה, היא לא נרגעת אפילו כשהיא אצלי בידיים. תמיד אני שר עליי, מתרד אלינו אווירון בבית כשהן בוכות. אני רואה שהיא בהיסטריה, בהיסטריה, והתחלתי לשיר לה את זה. ולאט לאט התחילה להירגע. הם אומרים לנו, תגידו תודה במצלמה שהחזרנו את הבת שלכם. תרחי ש... סוריאליסטי זה מילה קטנה מדי בשביל זה. ומאותו רגע התאחדנו עד הרגע שהפרידו את דוד כמה ימים לפני השחרור שלנו. היה לך מאוד לא פשוט להיפרד ממנו. נכון. זה היה רגע שהם קראו לו החוצה. אמרו לו שאיזה בכיר רוצה לדבר איתו. הייתה לנו הרגשה כבר לא טובה. כי דוד כל הזמן אמר מההתחלה, תראי שהם יפרידו את הגברים בסוף. ואז... הוא שואל את אחד השובים שלנו, אלה שהיו יותר ביום-יום, בשוטף, אומר לו, אני חוזר? אומר לו, לא. לוקחים אותך למקום עם גברים, כי ישראל החליטה שנשים וילדים חוזרים. ואז פשוט 3 שעות של בכי, והבנות בוכות, כי אבא הולך. 3 שעות שאני נתלת לו פשוט, מתחבקים, בוכים. הוא אומר לי, תהי חזקה בשביל הבנות. ואני אומרת לו, לא, אני רוצה להישאר איתך. אמרתי לו, המשפחות שלנו בארץ, אין לי בכלל ספק שידאגו הכי טוב שאפשר לאמא ויולי, יהיו בידיים בטוחות. באמת התכוונת לזה? תראי, אני רציתי שהילדות שלי יצאו מעזה. אבל אני גם רציתי להיות בשביל בעלי, שאני רואה ש... איך הוא אמר את זה? אני מת מפחד. הדילמה הזאת שלי קרה בין להיות עם הילדות שלך ולחזור לארץ ולהיות ההורה היחיד בשבילם ובין להשאיר את בעלך לבדו. אלוהים יודע איפה, ובאיזה תנאים. דילמה שאף אחד לא צריך לעבור. ובסוף השתחררתי איתם. ודוד, אלוהים יודע איפה עכשיו ובאיזה תנאים. ואני מתה מפחד כל יום, שהוא לא יהיה הסרטון האכזרי הבא שהם מוציאים. החיים מבחינתי נעצרו ב-24, זה היה היום הראשון של השחרורים. זה היה היום שלקחו אותו ממני. ושם אני תקועה על זה, לא מסוגלת להמשיך. בוכה כל היום, שוקעת כל היום. את אומרת, בצלך, מה עשינו רע שזה מגיע לנו? למה הילדות שלי בנות 3? צריכות לשאול יום יום איפה אבא. למה אבא לא עושה לנו את הטיול לילה באור? למה אבא לא מקלח אותנו? למה אבא לא איתנו? אני צריכה להגיד להם, לעבוד בעזה. למה הם לא מחזירים אותו? אין לי תשובה לשאלות האלה. אין. בגלל זה אני אומרת, כל יום שם הוא קריטי. התנאים שם הם נהיים רק יותר ויותר קשים. עד כמה הוא חזק, עד כמה הוא היה יכול להחזיק עוד מעמד? הוא כבר היה שבר כלי שם. דוד הוא גבר מאוד מאוד חזק, אבל הסיטואציה שהעמידו אותנו בה... סליחה רגע. הסיטואציה שהעמידו אותנו שם זה את כל החטופים. זה לא דבר שאת מורגלת אליו, זה לא דבר שמכינים אותך באיזושהי צורה. אנחנו סך הכל משפחה מקיבוץ קטן בעוטף עזה שעד 7 באוקטובר אף אחד בכלל לא הכיר את השם שלו. מה לנו ולדבר הזה? 52 גם סגורים בחדר. לדפוק על דלת כדי לצאת לשירותים.
המחסור באוכל שהלך והחמיר. הילדות שצריכות לעשות פיפי וקקי בקיור ובפח. זה מציאות. עכשיו אני לא רוצה בכלל לדבר על הגברים, אני מאמינה עוד שאיפשהו הייתה רחמנות כלפי נשים וילדים, אז מה הגברים עוברים? מה אותם נשים מסכנות שצעירות שם, ששמעתי ברעיונות אחרים שעוברות שם? אין דקה. זה לא שעכשיו אפשר להגיד עוד חודש, עוד זה. ישראל צריכה לשים על השולחן עכשיו, מתווה, עכשיו, של כולם. כל יום שם הוא נצח, כל דקה שם היא נצח. הרגע הזה שמכינים אותך, שרון, ליציאה? הם באים אלינו ערב לפני, ואומרים לנו, מחר אתם הולכות הביתה. ואז בערב הם נכנסו. אמרו לנו לשים את אותם בגדים שיצאנו איתם מהצלב האדום. את יודעת, את הכי זכורה משם עם הטרנינג הוורוד. שאומרו, סטייל, סטייל. ועל זה שמנו עוד בגדים של ערביות ואת הרעלות שרואים רק את העיניים, וככה הוברחנו מהבית חולים. ואז אנחנו מגיעים למחסום, לכרם שלום, ופותח, הנהגת פותחת החלון, וחייל אומר בעברית, אפשר לזכור כבר מה משהו, ברוכות השבועות, אנחנו שמחים לראות אתכם, ופשוט יצא ממני זעקת שבר. פשוט לא להאמין שאנחנו בישראל. להגיד כביכול לעצמך, הסיוט נגמר, אבל לא. ההבנה שזה רק התחיל. מבחינתי אני עדיין שם, בראש שלי אני עדיין שם, ביומיום שני אני עדיין שם. מטוסים עוברים, דלתות, אני בכל צבע אדום, תחת הדלת של המקלט, ובודקת אם אין מחבלים, שזה לא פעולת הטעיה. עד כדי כך זה נחרט בראש. יותר מהכל דוד שעוד שם. יש לכם סיפור היכרות מאוד יפה, נכון? כן. הוא שיחק בסרט, ואת נכון. עשית יחסי ציבור לסרט, וככה הכרתם. נכון. ותמיד אמרתי לו, דוד הרי צעיר ממני בשנה, תמיד אמרתי לו שהוא בוגר פי 80 מכל אחד אחר שהכרתי. הוא כובש כל אחד שהוא בא במגע איתו. ואני רוצה שהוא יחזור. המדינה חייבת את זה. נפגשת עם נתניהו, נכון? עם ראש הממשלה, עם קבינט המלחמה. נכון. מה אמרת שם? על הקושי. על נקודות שבר של דוד. אנחנו היינו בוכות בחדר. דוד היה מרביץ לעצמו. כי זו הייתה הדרך שלו לפרוק את המצבים. ממש מכה את עצמו מה בפנים, בגוף? תן לעצמו אגרופים כאן. סיטואציה נוראית. זה עזת. זה ייאוש. החוסר ודאות על זה אם נצא מפה בכלל, כל הזמן פחד שהוא גבר, יהרגו אותו, ישאירו אותו. הממשלה אומרת, אנחנו עושים את כל המבצע הזה כדי שחז וחלילה אירועי ישיבה באוקטובר לא יחזרו על עצמם. ושיישובי העוטף יוכלו לחזור בביטחון. צד שני, עכשיו חמאס אומר, תפסיקו את המלחמה. אחרת לא נדבר בכלל, לא נתחיל לדבר בכלל על עסקה. אני לא בקבינט. אני אישה שבורה, שבעלה נלקח ממנה, שנחטפה באופן ברוטלי, באותה שבת שחורה. ואני רוצה לראות החטופים כאן. לא רוצה שיהפכו לעוד גלעד שליט ורון ארד. לא רוצה שאם בעלי, אם כשייצא, לא ידע לזהות הבנות שלו, כי כבר עברו יותר מדי שנים, אם בכלל. אני רוצה את גיסי, אני רוצה את הבת זוג שלו, אני רוצה את אחיה, שאפילו עוד לא ראה את התינוקת שנולדה לו. די, מספיק, כמה עוד אפשר לשאת? שרון אלוני קוניו, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה לך.